אומרים לנו שהכלכלה במצב טוב. נכון, הנתונים על המקרו מלמעלה טובים. אז למה כל כך קשה כאן? למשפחות הצעירות, לכם, למה גם כשמרוויחים שתי משכורות סבירות לא מצליחים לסגור את החודש? צר לי להגיד, אבל זה תוצאה של הונאה מתמשכת. ההונאה של המיסים הסמויים. נתניהו אומר שהוא מוריד לכם מיסים, מס הכנסה, מוריד מע"מ, אבל מהצד השני, בשקט בשקט, הוא מפיל עלינו מיסים סמויים יותר גבוהים. יש לכם ילדים קטנים? אז אתם משלמים כל חודש אלפי שקלים מס סמוי, מס הורים עובדים. על המעון ועל הצהרון שהיו צריכים להיות חינם מזמן, וכשילדים גדלים והולכים לבית הספר, אתם משלמים מס סמוי, מס חינוך חסר. על ספרי לימוד יקרים בטירוף, על תלנים, על הטיול השנתי ומה לא. וכולנו מכירים היטב את המס הסמוי שאנו משלמים מדי יום בדרך לעבודה, מס פקקים. בגלל שאין תחבורה ציבורית נורמלית במדינה הזאת, אנו שורפים שעות יקרות על האספלט, וגם דלק ועלויות הרכב השני, שלא לדבר על העצבים. רגע, ומה עם דיור? כמה אתם משלמים לחודש על משכנתה או על שכר דירה? 4,000? 5,000? לפחות חצי מזה זה מס סמוי, מס ספסרות בקרקע. כן, המדינה עשתה קופה גדולה על הקרקע שמכרה לאט לאט במחירים מופקעים, וזה מתגלגל ישירות לכיס שלכם. זו הונאה. במשך שנים נתניהו הוריד מס הכנסה, הוריד מע"מ, יופי. אלא שבמקביל הוא צמצם גם את תקציבי השירותים החברתיים. צמצם בחינוך, צמצם בבריאות, בתחבורה ציבורית, ברווחה. אבל בסוף מישהו צריך לשלם על זה, לא? מי משלם? נכון, כולנו משלמים את המיסים הסמויים האלה. זה מה שנתניהו, מר כלכלה, עשה כל השנים האלה. ולא משנה מי שר האוצר תחתיו. פעם פילוסוף, פעם פרזנטור בטלוויזיה, פעם חייכן. זאת השיטה שיצרה את מפלצת המיסים הסמויים, שלא נותנת לנו לגמור את החודש. זו ההונאה הגדולה. עבדו עלינו, רימו אותנו, סיפרו לנו שמורידים מיסים, ואנחנו נהנה מזה. אבל באותו זמן הפילו עלינו את המיסים הסמויים, אלה שבאמת שותים לנו את המשכורות. אפשר אחרת. צריך להפסיק לבלף ולקמבן כמו שהממשלה עושה גם בתקציב הזה. לצערי הרב, נתניהו לא ייתן לזה לקרות, כי הוא באמת מאמין בסיפור של דיאטה לממשלה ובצמיחה שלא מחלחלת לשום מקום. תזכרו, זה המיסים הסמויים. זו ההונאה הגדולה. ולזה צריך לשים סוף.